Чисто деки, там зубы бурки. תרים את היד בוא אליי, מה קרה? מה קרה, חבר? לאיפה אתה הולך? קדימה חברים, המשחק ממשיך, נשאר על הדגל, אני לא רואה פה מנצחים, קדימה. מי שלוקח את הדגל, יש לו אצלי 15 כדורים, קדימה. 15 כדורים, מי שיקח את הדגל. 15 כדורים. קדימה חבר'ה, להסתער. מי שיקח את הדגל, יקבל 15 כדורים. קדימה חבר'ה, לא לישון בתוך הבונקר, להסתער, קדימה להסתער. מה זה פוס? תרים את היד, בוא אליי מסביב. אתה לא בבית ספר, בוא אליי לפה. חבר'ה, לעצור, לסגור נצרות כולם. חבר'ה, לעצור. לעצור, לא על נמוך. זה היה מגניב. אני אוהב את זה, סליחה. למה שאתה לא חבר'ה, הגעתם על זה פה, שכחתם את המשימה? אני